ערב טוב, ברוכים הבאים וברוכות הבאות. אני אביטל, אני חיה את החיים שלי כבר יותר משנה בשיטה של ציפי לבנה, שיטת היעד. השיטה ששינתה את החיים שלי ושל עוד הרבה נשים אחרות שאני באופן אישי מכירה. והיום הזה הוא יום חג בשבילי. לא רק בגלל הוובינר הזה שבאמת חיכיתי לו, זה יום שחגגתי כל החיים שלי. אני חושבת שב-30 השנים הראשונות של החיים שלי חגגתי את זה בתור היום הראשון של הדיאטה. זה בעצם אחרי החגים ועוד איזה יומיים בשבת שמשכתי, ואז יום ראשון שאני חייבת להתחיל בדיאטה, אבל הפעם אני באמת מתכוונת לזה. משהו כמו 16-17 פעמים שעשיתי את זה בחיים שלי, ומאוד התאמצתי, אבל אף פעם לא נהייתי רזה. אם הייתי מתייעצת עם יועץ השקעות, הוא היה אומר לי שאולי לא כל כך כדאי להשקיע בדיאטה הזאת. אני מקווה שחלק מכם, אלה שבאמת אוהבים את עצמם, אני מתכוונת, ינצלו את היום החגיגי הזה, יום הדיאטה הבינלאומי, כדי להיפרד מהדיאטה, ולהפסיק סוף סוף להתייחס לאוכל כמו לאויב, לפתח איתו מערכת יחסים חדשה, של שלום ושלווה בין הגוף לאוכל. אני באופן אישי עברתי בשנה האחרונה הריון, לידה והנקה, שתמיד אני כל כך משמינה בתקופה הזאת, אני מכירה את עצמי, ואני הצלחתי להיפטר מבאמת כמויות, שאני נבוכה אפילו להיות מודעת אליהן, כמויות גדולות מאוד של סוכר, וגם שבאמת זה עשה לי טוב לגוף ולנפש, ואני מודה שזה גם היה לי מאוד נעים לקבל מחמאות על המראה שלי. זהו, אז אני פשוט לא יכולתי להתאפק קצת להגיד את שלי לפני שאני מזמינה את ציפי לדבר. אז אני מכירה את ציפי באופן אישי בתור השכנה שעשתה שינוי משמעותי בחיים שלה, שכולם ראו את זה. ואחרי שהתחלתי את התוכנית, אז גיליתי שציפי היא לא רק ציפי השכנה שלי, היא אחות מוסמכת, והיא הוסמכה בשיטת 12 צעדים, והיא מומחית להתמכרויות. ועוד כל מיני תארים שאני אתן לציפי להגיד, גם כדי להשאיר לה את הבמה, וגם כי זה באנגלית ואני לא רוצה להביך את עצמי. זהו, אז אני אהיה פה כל ערב מאחורי הקלעים, אתם תוכלו לשאול שאלות ואני אענה לכם על מה שאני יודעת, ושאלות אחרות אני אפנה לציפי. מקווה שתהיה לכם האזנה נעימה וטובה. אז ציפי, תספרי לנו למה כל כך קשה לנו לשלוט באוכל. תודה רבה רבה אביטל על ההקדמה, ותמיד כיף לשמוע עוד פעם את הסיפור שלך, שאנחנו כבר בקשר לא מעט זמן. היום בערב המטרה באמת בשבילי זה לתת לכם איזושהי טעימה של מה יכול להיות אם אתם מרגישים שאתם נאבקים עם האוכל, עם דיאטות, עם המשקל, עם הרגלי אכילה. אתם יודעים מה לעשות ולא יודעים איך ליישם את זה. אני רוצה לתת לכם הערב, קודם כל, קצת זווית מחשבה אחרת על כל הנושא הזה, וגם עוד כמה דברים די חשובים. אז בואו נתחיל. קודם כל, מה יהיה הערב? אני אספר לכם קצת עליי, על הסיפור שלי. אני אדבר על 5 סיבות, שיש הרבה יותר מזה, אבל 5 סיבות שאני אשתף אתכם הערב, למה כל כך קשה לשלוט באוכל, גם כשאנחנו יודעים מה נכון לאכול. והכי חשוב זה, שאתם תקבלו הערב טיפים, שבאמת ישנו לכם את החיים. נדבר גם על הגמילה מסוכר, מי צריך אותה, למה זה בכלל טוב, וגם אני אספר לכם בסוף הערב על שיטת היעד, השיטה שאני יצרתי לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת, וכדאי לכם מאוד להישאר עד הסוף, כי הולכת להיות הצעה מאוד מיוחדת אך ורק לאנשים שמשתתפים הערב בוובינר. אז אני שואלת אותך, האם אתם מרגישים שיש לכם שליטה על האוכל? האם אתם מרגישים שאתם מצליחים לשלוט באוכל בחיים, או שהאוכל שולט על החיים שלכם? האם אתם חיים בהרגשה כל הזמן שהאוכל זה מין קשר שנאה אהבה, או שזה משהו מאוזן?
זה אני בגיל 32. אני לא חייתי בקשר טוב עם האוכל עד הגיל הזה. האמת היא שאני הייתי אחות מוסמכת בגיל הזה, עבדתי במרפאה, אני כאילו רפואת משפחה, מרפאה ראשונית, אני שקלתי 15 קילו יותר מהיום, שאנחנו מדברים על לפני יותר מ-20 שנה שאני מחזיקה את הירידה במשקל הזה, ואני ידעתי את הערך הקלורי של כל חטיף וממתק שהכנסתי לפה, ידעתי מה ההשלכות על זה שאני בהשמנה, ואני לא יכולתי להפסיק. אבל האמת היא, שמאז שאני זוכרת את עצמי, הייתה לי משיכה קטלנית לסוכר וממתקים, בחיים לא הייתה כאילו כמות של סוכר שיכלה לספק אותי. אם קיבלתי צ'ופרים, אז הייתי חייבת לגמור את הכל, ועכשיו, אבל אחרי ההריונות, אחרי החתונה וההריונות לילדים, אז בכלל הרגשתי שבאמת, כאילו לא הצלחתי, לא משנה כמה פעמים ניסיתי דיאטה ושיטות, לא הצלחתי באמת לאורך זמן לשלוט במה שאני שמה בפה שלי. וחוץ מזה, הייתי אישה חכמה, משכילה, יתתי המון על תזונה, אני השגתי המון דברים בחיים שלי, אבל מה שרציתי הכי הרבה, לרדת במשקל, לא הצלחתי לעשות. הרגשתי כישלון מוחלט. רק שתדעו שהסיבה שאין לי תמונות של גוף מלא בזמן הזה, לא הייתה לי מראה אפילו בבית של גוף מלא. אני לא יכולתי להסתכל על עצמי. אני ממש הרגשתי שמשהו לא בסדר איתי, ואפילו סניתי את עצמי על זה. היום אין לי בעיה להצטלם בגוף מלא. אני אותה מידת בגדים כבר מעל עשור, אני מחליפה בגדים בגלל העונה, ואני עשיתי את זה בדרך של קבוצה של תמיכה הדדית, של 12, שיטת 12 הצעדים. אבל אני ראיתי שהיו אנשים שלא התחברו לתוכנית הזאת, וגם אנשים שלמרות שניסו לא הצליחו במשהו לא מקצועי. ואמרתי שבעצם חייבים שיהיו אנשי מקצוע שמטפלים בהתמכרות לסוכר, כמו שיש אנשי מקצוע שמטפלים בהתמכרויות אחרות. ואז התחלתי ללמוד את המדע שאחרי ההתמכרות לסוכר, ונחתך לי עולם ומלואו. קראתי ספרים ונסעתי לחוץ לארץ ללמוד מאנשים שעושים את זה כאנשי מקצוע, כי אז בזמנו, אנחנו מדברים לפני עשור, לא היה הכשרות או דברים כאלה, אז פשוט נסעתי בכל העולם כדי ללמוד מהמובילים בתחום שהוא הולך ומתפתח המון בשנים האחרונות. ובעשור הזה עברתי המון הכשרות מעבר לתארים האקדמיים שיש לי, ואני אגיד לכם, וגם יצרתי שיטת היד, שיטה שבעצם תוכנית לגמילה מסוכר והתמכרות ואכילה ממכרת שמבוססת על המדע. אני רוצה להגיד לכם אבל שני דברים בהכשרות האלה שאני הכי גאה בהם. הראשון זה שבאמת קיבלתי הסמכה בינלאומית מה-European Certification Board כיועצת להתמכרות לאוכל. והדבר השני הוא שאני יחד עם קולגה שלי יצרנו את הקבוצה הבינלאומית הראשונה של מטפלים מקצועיים בהתמכרות לסוכר ולאוכל, שהיום בקבוצה הזאת אנחנו כ-60 חברים וחברות מכל העולם. בואו נדבר קצת על ההשמנה והרגלי אוכל המזיקים. אומרים לנו, בעצם מאז שאני ילדה קטנה, שהפתרון לבעיית ההשמנה זה לאכול פחות ולעשות ספורט, לזוז יותר. 50 שנים אומרים את זה, וכולנו יודעים מה צריך לעשות, אז למה לא מצליחים? לא חשבתם לעצמכם שיש פה משהו לא הגיוני שאומרים לנו מה לעשות, וכ-50% מהאוכלוסייה הבוגרת בישראל ובעולם בכלל, בעצם לא מצליחים לעשות את זה. אז הנה אני רוצה לתת לכם את הסיבה הראשונה מדוע קשה כל כך לשלוט באוכל. כי אם דיאטה ופעילות גופנית זה הפתרון להשמנה, בעצם זה אומר שהבעיה היא גרגרנות ועצלנות. בסופו של דבר זה אומר שהשמנים הם האשמים בבעיה שלהם, האשמים היחידים. ובעצם זה שהם לא יודעים לסגור את הפה ולהזיז את הגוף, כן? זה אחריות אישית שלכם, שלהם,
וזה בעצם פשוט האשמה לבעיה שלהם, וגם האחריות לפתור את הבעיה הוא שלהם. זה רק עניין של בחירות נכונות. מה דעתכם? האם אתם מסכימים מהאמירה הזאת? יוצא לי בשנים האחרונות לדבר עם אלפי אנשים שמתקשים לאכול בצורה בריאה למרות שהם יודעים אחרת. חלק מהם זה אנשים שעברו הכשרות בתזונה, נטורופטים, רופאים, אחיות. והם אומרים לי, ציפי, יש לי אופי חלש. אני באה לומר לכם שזה לא נכון. זאת לא אשמתכם. אם אתם נאבקים עם הרגלי האכילה שלכם, אתם צריכים להבין שאנחנו מדברים על תהליכים ביולוגיים בגוף ובמוח שמושפעים לא רק מהבחירות שלנו, או הבחירות שלנו בעצם מושפעות מהמון המון גורמים סביבתיים והמון דברים בחיים. ובעצם אני רוצה לתת לכם זווית אחרת לחשוב על הדברים. זה שכל כך הרבה אנשים בעולם מסתובבים כל הזמן עם הרגשה שהם חייבים לאכול משהו ואין להם כוח לזוז, מה שאנחנו רואים זה לא מה שגרם לבעיה, אלא זאת התוצאה של הבעיה. כי אחת מהסיבה השנייה היא שזה לא רק עניין של מאזן קלורי, שאם אוכלים יותר או פחות, כן? כי זה מה שאמורים לנו כל הזמן, וזה פשוט לא נכון. אני אישה בת 56, אני מטר 54, פעם הייתי מטר 55. כאילו אומרים לי מה, אם תאכלי 1,100 תרדי, אם תאכלי 2,000 תעלי, אבל זה לא כל כך משנה מאיפה, מבחינת ההרזיה וההשמנה, ברור שיש קלוריות ריקות, אבל מבחינת ההשמנה וההרזיה, זה בעצם לא משנה מאיפה הקלוריות האלה הגיע, וזאת הטעות, כי הסוכר, קלוריה מול קלוריה, הסוכר משמין יותר מכמעט כל רכיב אחר במזון שלנו, ואני רוצה להסביר לכם גם מדוע. יש שני סוכרים עיקריים שאנחנו אוכלים היום, שנמצא במזון. הראשון והכי נפוץ זה הגלוקוז, זה מה שנמצא בעצם בכל הפחמימות, גם בדברים המתוקים וגם בדברים כמו אורז או לחם או פסטה. הגלוקוז הוא סוג של סוכר שמעלה אינסולין. כשיש לנו הרבה מאוד אינסולין בגוף כל הזמן, כי כל הזמן אוכלים פחמימות שמשתחררות בבת אחת בגוף, האינסולין גורם ליצירת שומן, והוא גם אומר לגוף לא לשרוף את השומן שיש לו. אז העודף אנרגיה הזאת והעודף אינסולין שאנחנו מסתובבים איתו היום, שאוכלים הרבה לחם, פסטות וכל מיני פחמימות בלי כאילו שמשתחררות מהר בגוף, אז זה יכול לגרום למצב של דלקת בגוף ואפילו לסכרת. אבל זה גורם גם להשמנה, וההשמנה הכי לא בריאה שיש, במיוחד בבטן. ואז יש לנו את הסוג השני של הסוכר, שזה הפרוקטוז. הפרוקטוז זה סוג הסוכר שנותן את הטעם המתוק באוכל. הוא נמצא בעיקר בשתייה מתוקה וכל הממתקים וסוכר שולחני, אבל שימו לב, הוא נמצא גם בדבש ובסילן ובסירופ אגבה. הפרוקטוז הזה לא נמצא בטבע בכמויות גדולות. היינו מה היינו אוכלים? פירות? פירות היו בזמן לפני, עד לא מזמן, קטנים יותר ועונתיים. לא היו כל הפירות זמינים כל הזמן. ובעצם עד לא מזמן אכלנו כמויות מאוד קטנות של פרוקטוז. כשאוכלים יותר מדי פרוקטוז, זה גורם ליצירת שומן בכבד. והשומן הזה בעצם גם מתנגד לפעילות של האינסולין. הוא גורם לכל האגירת שומן של האינסולין להיות עוד יותר גרוע. ובגלל זה הסוכר המתוק הוא by far המזון הכי משמין שיש לנו, קלוריה מול קלוריה. שימו לב, 120 קלוריות של גלוקוז, אחת מהן יהפכו להיות שומן. אבל בפרוקטוז 120 קלוריות, אז יש לנו בעצם, יש לנו 40 קלוריות מהם גורמים להיות שומן. אז הנה הטיפ הראשון שלי אליכם, הטיפ קודם כל, שתייה מתוקה, להוציא אותו לחלוטין מהלקסיקון, כי זאת הדרך שמכניסים הכי הרבה פרוקטוז בגוף בצורה הכי מהירה.
ואולי תופתעו לשמוע שאני כוללת בהמלצה הזאת מיצים טבעיים. תפוז זה דבר בריא לאכול, יש בו סיבים שמעיטים את הספיגה של הפרוקטוז. תפוז אחד לוקח 5 דקות לאכול עד שמקלפים והפלחים והכל. כמה זמן לוקח לשתות כוס אחד של מיץ? 1 דקה וכמה תפוזים צריך? 5. יש שם סיבים? לא, רק סוחטים מהמיץ שלו. והסיבים נשארים בתוך הפרי שזרקנו לפח. אז במקום לאכול סוכר של פרי 1 ו-5 דקות, אנחנו אוכלים סוכר של 5 פירות בדקה אחת. אז מיצים טבעיים זה באמת קוקה קולה עם קצת ויטמין C. הסיבה השלישית, שזה לא רק עניין שקשה לשלוט באוכל שלנו היום, זה לא רק בגלל שאנחנו אוכלים יותר, אנחנו אוכלים היום גם אחרת. בעצם אנחנו לא אוכלים אותו אוכל שסבתא רבא שלי אכלה לפני 70 שנה. כמובן אתם יכולים לנחש, נכון, שאנחנו מדברים על המזון המעובד. ומה המתכון הסודי לכל מזון מעובד? בתעשייה הם קוראים לזה השילוש הקדוש. זה התרכובת הזאת של סוכר, שמן ומלח, ועוד נוסיף לזה טעמים וריחות עלק טבעיים, איזה כמה אלפי גלגולי נשמות הם עברו עד שהם הפכו להיות הטעם והריח שמכניסים למזון המעובד הזה. ובעצם התרכובת הזאת, תחשבו על זה, בטבע מאכלים הם כמעט ורק או מתוקים או שמנים, הם לא גם מתוקים וגם שמנים. וזה גורם לאוכל בעצם להיות הרבה יותר עשיר, הרבה יותר משובח והרבה יותר טעים ממה שהטבע התכוון. זה מין דברים, תחשבו על המגנום, נכון? בטעם החדש שרק פרסמו וראיתם את זה בטלוויזיה וחייבים לטעום אותו. ולוקחים את הביס הראשון הזה של המגנום וזה, וואו, זה שולח אותנו לשמיים. משהו לא נורמלי. יש לתעשייה ממש ביטוי לזה. הם קוראים לזה the bliss point, נקודת העושר העילאי. זה באמת הנקודה הזאת, והם אומרים שאם פעם חשבנו שבתרכובת הזאת האיש הרע זה השומן, היום יודעים שהגרגמל האמיתי של הסיפור הזה זה הסוכר. הבליס פוינט הזה, הנקודת העושר העילאי הזה, זה בסביבות ה-25-30% סוכר. שאגב, זה בדיוק פלוס מינוס אחוז הסוכר בדגני ילדים, לדוגמה. וזה הנקודה, וכל אחד כמובן יש לו את הבליס פוינט האישי שלו, ששולח אותו באמת לשמיים. אבל זה בדיוק העניין. זה לא נורמל. אוכל אמור להיות טעים ומושך. כשאנחנו רעבים, ולא מעניין כשאנחנו שבעים. בגלל זה חיות, לדוגמה, שגרות בטבע, הן לא אוכלות יותר רק בגלל שנמצא אוכל בשפע, אם זה המזון הטבעי שלהם, וגם בני אדם. אבל כשאנחנו מדברים על המזון ההיפר טעים הזה, בעצם מה שקורה זה שאנחנו מוציאים את חוויית האכילה מהמקום הטבעי שלו, שהמזון הוא בעצם המטרה שלו, הוא לספק לנו אנרגיה, גם לגוף וגם לנשמה, במקום שנקראת אכילה הדונית. אכילה שהמטרה האחת ויחידה שלה זה לקבל היי, לקבל שיהיה וואו מהאוכל, סטלה מהאוכל. תמיד אומרים, נכון, שיש מקום נפרד, כאילו קיבה נפרדת למנה האחרונה, זה לא קיבה נפרדת, זה מקום נפרד במוח, זה באמת מקום נפרד במוח. ולכן כששבעים או רעבים, אין לזה שום קשר, כי זה לא באותם המקומות. ואם נדבר על ההיי הזה מהאוכל, בהחלט המחקרים מראים שזה אפשר להגיע אפילו ממש להתמכרות של ממש. אז איך אפשר לדעת אם מישהו מכור לסוכר או לא? זה אני הולכת לספר לכם בהמשך, אז כדאי לכם להישאר מחוברים. אבל הנה הטיפ השלישי, זה לא מספיק לחשוב מה צריך להימנע או להגביל בתפריט.
מאוד מאוד חשוב, לא פחות, לשים לב אם אוכלים מספיק מהמזונות האלה שמספקים אנרגיה לגוף ולנפש. זאת אומרת, אם דיברנו על שתייה מתוקה אאוט, ירקות ופירות אין. תתחילו כל ארוחה עם מנה של ירק, אז אנחנו הכי רעבים, זה הכי מושך וזה הכי טעים. הסיבה הרביעית שקשה לשלוט באוכל זה כי יש המון מזונות שאנשים חושבים שהם בריאים, כאשר בדיוק ההפך הוא הנכון, והם דווקא מזיקים. וכמובן אני מדברת על מזונות שיש בהם הרבה סוכר, וגם אפילו אם זה מעט קלוריות. אני מקווה שאם הבנתם את, מה שדיברתי על הסוכר, על האינסולין ועל הפרוקטוז שגורם ליצירת שומן בכבד, וכבד שומני וסכרת ובעיות לב, היום מייחסים סוכר לשורה שלמה של מחלות, אפילו לבעיות ריכוז ושינויים במצב הרוח, אז מאוד מאוד חשוב לדעת איפה שמים לנו סוכר באוכל, כי יש המון המון סוכרים מוסתרים באוכל שלנו. ואפילו אני אומר לכם שתעשיית המזון לפעמים אפילו משקרת בעניין הזה, ונותן לנו להבין שדברים בריאים למרות שהם לא. והנה דוגמה מצוינת. האם ידעתם שסוכר שכמח לבן, כולל כמח לבן ללא גלוטן, כמו כמח אורז, כמח תפוחי אדמה, כמח תירס, הם סוג של סוכר שפשוט הטעם שלהם לא מתוק. הם גורמים לקרייב לסוכר, הם גורמים לרעב, הם גורמים לאינסולין להיות ברמות הרבה יותר מדי גבוהות, והם בהחלט בן אדם עם סכרת זה יקדם את המצב שלו, עם קדם סכרת, זה מאוד מאוד בעייתי, כי זה מעלה את הסוכר בדם וגם את האינסולין, וזה יכול גם לאנשים בריאים לעשות המון בעיות. ולכן חשוב להתייחס לקמח לבן כמו סוכר. אז מה עושים? חשוב מאוד לסגל לעצמכם את ההרגל לקרוא את הרכיבים בכל דבר שיש לו תווית מזון. אל תסמכו על הצהרות, על גב, כאילו על החלק הקדמי של החבילות או האריזות. גם אם זה חום וזה נראה בריא, ויש כל מיני תמונות כאלה של אנשים שמחים ובריאים, זה ממש לא אומר שזה בריא. גלוטן ללא גלוטן לא אומר שזה בריא. אורגני לא אומר שזה בריא. החנויות טבע מפוצצות במזון אורגני, ג'אנק פוד, לכל דבר בעניין שמזיקים בדיוק באותה מידה. אז מי שלא רואה טוב, כדאי לבוא עם משקפי קריאה לסופר, ובהחלט תקראו את הרכיבים. אני בטוחה שאתם תהיו בהלם לראות באיזה מזונות מוסיפים לכם סוכר, ואולי לא ידעתם מזה קודם. וזה בא אותי לטיפ הבא. תאכלו כמה שיותר אוכל אמיתי. מה זה אוכל אמיתי? אוכל אמיתי זה מזון שלא, שאני תמיד אומרת, זה המזון שאלוקים ועם האדמה התכוונו שנאכל אותו. זה המזון בעצם שאכלנו בעיקר עד לפני 70 שנה. זה המזון שלא חייבים תווית מזון כדי לדעת מה שמים בפה. זה המזון שאתם, זה פירות וירקות, בשרים, ביצים, מוצרי חלב שהם ללא טעמים, תוסיפו את הטעמים לבד בעצמכם. זה בעצם האוכל שאתם מכינים בבית, זה אוכל שאנחנו יודעים מה שמים בפנים, ולא אוכל שהומצא באיזה מפעל מזון. דיברנו על האכילה ההדונית הזאת, נכון? איך המאכלים ההיפר טעימים האלה עם השמן, מלח וסוכר יכולים ממש לעשות ממש היי, וואו. אני רוצה להראות לכם סרטון של תינוקת שפעם ראשונה נחשפה לגלידה. Quickly, let go, let go, let go. You're gonna help him breathe. אז זה חמוד, זה נורא חמודה, אבל תחשבו על זה שאותה ילדה, סביר להניח, כן? היא לא תזכור את החוויה הזאת,
אבל אין שום ספק שלכל החיים שלה היא תאהב גלידה. גלידה יהיה בשבילה וואו ענקי. ואני רוצה להסביר קצת באמת על קצה המזלג, בתוכנית שלי כמובן לומדים את זה לעומק, מה קורה במוח? המוח שלנו מחולק לשלושה חלקים. המוח הזוחל הוא החלק הכי פרימיטיבי, המוח הלימבי הוא המקום איפה שמאבדים רגשות, זה לדוגמה כל היונקים יש להם מוח לימבי, והקליפת המוח, הנאוקורטקס, זה בעצם החלק של המוח שעושה אותנו בני אדם. איפה שיש משמעת עצמית, שפה, זיכרון ויזואלי, שאנחנו זוכרים דברים בצורה מודעת ומכוונת, תנועה מודעת ומכוונת, והעונג, הוואו הזה, שראיתן אותה תינוקת כאילו חובה בגלידה, קורה בעצם באזור שהוא גובל בעיקר במוח הזוחל, וגובל קצת את המוח המרגיש. הבנתם? החוויה הזאת של העונג, הוואו הזה במוח, של הוואו הזה מהאוכל, בכלל לא בא מהמקומות במוח איפה שיש היגיון, וכוח רצון, ומשמעת עצמית. ולכן אני אומרת לכם שזאת לא אשמתכם. זה האזור העונג שהוא נמצא בחלקים האוטומטיים של המוח, שאנחנו לא צריכים מודעות בשביל לזכור ולרצות את הוואו הזה. זה הקיצון של הוואו הזה, של העונג הזה, שזה מגיע לרמות קיצוניות, לא של בא לי או שאני רוצה, אלא שכזה מתחיל להיות אני חייבת, כשזה מתחיל להיות אני לא יכולה לחיות בלי, שזה איפה שאני הייתי בגיל 32, אז זה כבר יכול להיות ממש התמכרות. אז בואו נדבר בעצם מה זה התמכרות, כי היום מדברים, כאילו אני פעם שמעתי איזה תשדיר ברדיו של מוזיקאי, והוא התחיל לספר שבגיל 15 הוא כאילו, או לא יודעת מה, באיזשהו שלב הוא התמכר למוזיקה. הוא לא התמכר למוזיקה, הוא מאוד אוהב מוזיקה, הוא רואה את זה כחלק מאוד חשוב בחיים שלו. אבל בעצם מה זה התמכרות? כאן חשבו שאפשר להתמכר באמת רק לחומרים חזקים כמו אלכוהול וסמים. אבל היום יודעים שיש פעולות וחומרים אחרים שמשפיעים על המוח בדיוק באותה צורה, כמו משחקי אינטרנט, כמו הימורים וגם הסוכר. צריכת יתר של סוכר יכולה להתפתח ממש במוח, לעשות שינויים במוח שהם דומים לשינויים של התמכרויות לאלכוהול וסמים. ואם הבנתם שהדבר הזה מתפתח לא בחלקים במוח שקשורים להיגיון ומשמעת עצמית, אז בעצם מה שקורה, כשבן אדם מרגיש שהוא כבר, אני הרגשתי שאני לא יכולה ללכת יום אחד בלי לאכול סוכר. יש אנשים שבשבילם זה הלחם או המאפים, זה לא משנה, כי כמו שאמרנו, קמח לבן זה סוכר, אבל כשבאמת, כשקורית התמכרות, בעצם מה שקורה, זה שהיא חוטפת את המוח, והיא משתלטת על כוח הרצון ועל ההיגיון. ואז אנשים אומרים לי, ציפי, אני יודעת מה לעשות, ואני לא מצליחה ליישם את זה, כי אנחנו באמת לא מדברים על המקומות האלה. אז אני באמת שואלת אתכם, האם זה באמת רק עניין של אחריות אישית כמו שרוצים שאנחנו נחשוב? האם זה רק עניין של בחירות לא נכונות? יש כאן כשמפרסמים לנו 24/7, תאכלו אותי, תשתו אותי, תאכלו אותי, תשתו אותי, תמונות, טלוויזיה, אינטרנט, הכל 24/7, ועושים את זה משהו בתרבות שהוא לגמרי לא רק מקובל, אלא חובה, אין מסיבה בלי עוגה, נכון? זה כאילו, תמיד אומרים, אין עוגה בלי, אין זה, אין, אי אפשר לחגוג בלי עוגות וטונות טונות של כאילו ממתקים, וזה כל יום יש סיבה למסיבה. זאת מיטל. מיטל באה אליי, האמת שהתחילה את, את התוכנית הזאת די סקפטית, והיא אמרה לי, אם אני זוכרת נכון, שזאת התחנה האחרונה לפני ניתוח. מיטל היא קונדיטורית, היא הופעה עוגות כל הזמן. היא הייתה מכורה קשה לאקסל, לכל הזירו ולסוכר. ומיטל
בסיום 8 שבועות של תהליך של שיטת היעד, נגמלה לחלוטין, גם מהאקסל, גם מהזירו וגם מהסוכר. ומה יפה בזה? עד היום מיטל, שהיא עשתה את זה בערך לפני שנה, אפילו יותר, שומרת על הירידה 40 שקל שלה, אי אפשר לשמור כאילו שנה בלי, כאילו בלי תפק. זה פשוט היא לא צריכה את זה. וזאת ההבטחה בעניין הזה, שעושים גמילה בצורה נכונה מהמאכלים שממכרים אותנו, מה שקורה זה לא שמרגישים מסכנים, בדיוק בדיוק ההפך, זה פשוט משחרר, לא חייבים אותו. תדמיינו לעצמכם, ללכת לאיזה אירוע כמו בר מצווה או חתונה, ועוברים דרך השולחן הזה שכמעט מתמוטט ממונות תחרונות, וזה ממש לא מעניין אתכם. זה נשמע כאילו משהו לא פנטסטי, חלומי, זה לא חלום. זאת יכולה להיות המציאות, שגם שלכם. אז לפעולי, בשלב הזה אתם שואלים את עצמכם, האם אני מכור לסוכר? האם אני מכורה לסוכר? אני רוצה לתת לכם, כי כמו שאמרתי, מי שיתמכר למוזיקה זה דבר שרק עושה טוב לנשמה, אי אפשר להתמכר למוזיקה. ההתמכרות קורית כשיש נזק שקורה, שזה מכשול בחיים. לדוגמה, הנה סימני היתר, כן? אם מנסים שוב ושוב להסיק או להגביל ולא מצליחים, אם האוכל מעסיק מעבר למה שנוח, כן? מה אני אוכל, מה אני אוכלת, מה אני לא אוכלת, לקנות את האוכל, להתאושש מהאכילה, איזה מין הרגשה של אובססיביות סביב האוכל, או התעסקות יתר, הרבה יותר ממה שהייתי רוצה. ממשיכים לאכול למרות שיודעים שזה גורם נזק. אני, היו אצלי אנשים שהיו סוכרתיים, עם עמוד סוכר בשמיים, ואכלו סוכר כאילו אין מחר, שהיום הם משוחררים מזה מלחלוטין. או לדוגמה, המצב הולך ומחמיר עם הזמן. או במיוחד שזה מרגיש שזה משהו שהוא סוג של מכשול בחיים. זה משהו שאם אתם מרגישים, ואני שואלת אתכם, כמה דיאטות עשיתם בחיים שלכם? כמה פעמים ניסיתם לעשות איזה עוד שיטה של אוכל או לא יודעת מה, או כל מיני דברים, וזה לא הלך? כמה כסף הוצאתם? ואם אתם מרגישים שהקשר שלכם עם האוכל, עם עצמכם, עם איך שאתם אוכלים, זה משהו שאתם מרגישים שזה לא תורם לכם, אלא אפילו להפך, זה גורע מהחיים שלכם, זה לוקח, כאילו גוזל משמחת החיים שלכם, מאיכות החיים שלכם, אז אני, זאת השליחות שלי להוציא אתכם מהמקום הזה. לצאת מההרגשה שאני לא מצליחה לשלוט במה שאני שמה לפה, למקום של שליטה מלאה בחיים. אז אני רוצה לשאול אתכם עכשיו, שאלה, תשאלו את עצמכם, האם האוכל שולט על החיים שלכם, או ההפך? אני, בגלל זה, אני רוצה שתסתכלו עוד פעם על הסימנים של כאילו הסימן, זה כמובן שזה הרבה מעבר לזה, מה שאני אומרת לכם זה על קצה המזלג במאוד בפשטות, אבל האם אתם מרגישים שיש לכם שליטה על האוכל או לא? האם אתם מרגישים, מנסים להפסיק וזה לא מצליח? אז אם אתם אומרים לדוגמה לשאלות האלה, נגיד 3 מהם כן או יותר, ייתכן מאוד שיש לכם בעיה. אז השאלה נמצאת לפניכם, אתם יכולים לבחור בעזרת הסמן או האצבע, תלוי במכשיר שבו אתם משתמשים, וציפי להמשיך, תשימי לב שהמיקרופון לא ישתפשף בבגד. יפה, התשובות שלכם הן אנונימיות, אתם מוזמנים להמשיך לענות, בינתיים מסתמן פה איזה רוב, אני לא אגיד לך ציפי, אבל מיד אנחנו ניתן עוד כמה שניות לאנשים לענות. את יודעת ציפי שזה אחד מהרגעים מאוד משמעותיים שעברתי בסדנה שלך, את שלחת לנו איזה שאלון הרבה יותר מפורט מזה שבודק התמכרות, וזאת הייתה הפעם הראשונה שבה אני יכולתי לענות לעצמי, אף אחד לא היה צריך להגיד לי אם אני מכורה או לא, וזה רגע שאני תמיד מספרת עליו לאנשים בתור רגע ממש מכונן, שגם רגע שאני חוזרת אליו ברגעים הקשים, הנקודה הזאת שיכולתי לענות לעצמי היא נקודה של הרבה עוצמה מבחינתי, ולכן אני מאוד נהנית לראות את השאלה הזאת פה שוב. מעולה, אז אנחנו נסגור את השאלון הזה, ניתן עוד כמה שניות לאנשים.
עוד 10 שניות לאנשים לפני שאני סוגר את השאלה. תגובותם אנונימיות, זה רק בשבילכם. יפה, בואו נסגור את השאלה, אני אשתף אתכם עם התשובות, ו-90% אמרו שכן, ו-10% אמרו שלא. אוקיי, מעניין. מה שאני כן יכולה לומר, שהרבה פעמים אנשים כשהם נחשפים כמובן לשאלון השלם בתהליך, מגלים הרבה דברים על עצמכם שלא חשבו עליהם קודם, אבל זה נהדר שאנשים יכולים לענות עליו. אז מה שהמטרה של שיטת היעד, השיטה שאני יצרתי, בעצם המטרה שלה זה להרגיש שיש 100% שליטה על האוכל. לא ב-80 ולא בדרך כלל ולא, אלא באמת כדי לעזור לכם לחיות בשלום עם האוכל, עם עצמכם. אני רוצה לשתף אתכם בדורית וצור, שהם השתתפו בתוכנית הזאת של שיטת היד, ומה עבר עליהם. שלום צור. היי ציפי. ושלום דורית. היי ציפי. אנחנו כאן כדי שתספרו קצת את החוויה שלכם בתהליך הזוגי שעשיתם של משקל בריא וראש חופשי. אני הגעתי מתוך, בגדול, ברצון להוריד מעצמי חלק מדברים שאני לוקח היום כדורים לסוכר, לשומנים בדם, להוריד במשקל, ושאוכל לא ינהל אותי יותר. הבוקר שלי תמיד היה מתחיל בבית באיזשהו איזה טוסט ואיזשהו קפה, ואחרי שעה או משהו כבר רצון לסנדוויץ' הראשון. אם אני לוקח אותי את עצמי היום, שלושה חודשים אחרי, אני יוצא למצב ואני יוצא ב-3 לפנות בוקר, כל בוקר לעבודה. לפני 9:30-10 אני לא, אפילו אין לי רצון לאכול עוד משהו. שזה מבחינתי משהו שאני לא מכיר את צור של שככה הוא מתנהג. אני הגעתי מכורה. פשוט מכורה למתוק ברמות שלא הכרתי את עצמי. כמובן שהייתי במשקל הכי גבוה שלי ever, ואמרתי זהו, מספיק. אני מטבעי באדם סקפטי, כאילו לתהליכים כאלה, לא היו לי הרבה ציפיות. אני הפתעתי את עצמי בעניין בתהליך הזה, ואני יכול רק, איך אומרים, רק דברים טובים להגיד עליו. אני ישן טוב יותר בלילה, האוכל לא מנהל אותי. אני ממש מרגישה בכל הממדים באמת את השחרור הזה מהסוכר שתופס אותך ככה, אוחז אותך, וכל הזמן תקחי אותי, תקחי אותי, תקחי אותי. אין את זה. ממש תהליך טרנספורמטיבי, ממש עברנו פה שינוי תפיסתי. אני כבן אדם שהוא טרום סקרתי כזה או אחר, יכול לראות, אני רואה את זה במדדים הכי פשוטים בבדיקה ביתית שאני עושה אחת ליום, לפעמים פעמיים ביום. גם לא מתעניינים במשקל וכמה ירדנו, זה לא מעסיק אותנו. אנחנו פשוט מרגישים טוב וחיוניות. וזה בקלות. זה בקלות וללא סבל. פחות כפלים בצוואר, פחות כפלים בבטן, בגב. רואים את זה, כל אחד מאיתנו רואה ומרגיש גם על עצמו וגם על השני, וגם מהסביבה מקבלים פידבק. אז זה סייד אפקט מעולה. אם אתם רוצים לתת לעצמכם מתנה לחיים בריאים ואיכותיים וחופשיים, לכו על התהליך הזה עם ציפי, ורק תצאו נזכרים. אני רוצה להסביר שהמטרה בתוכנית הזאת, בשיטת היד, והסדנה שנקראת משקל בריא וראש חופשי, המטרה העיקרית
זה החופש. זה לחוות חופש בכל מה שקשור לאוכל. הירידה במשקל, שאני לא מזלזלת בה, אבל היא באה גם בהדרגתיות, בצורה שנשמרת, שאפשר לשמור עליה באמת לכל החיים, כי זה בא מהמקום הזה באמת של החופש. הירידה במשקל באה כתוצאה מהתהליך הזה. כי הרבה פעמים יש כל מיני תוכניות שבעצם רק מתמקדים בחלק הפיזי, מה אוכלים ומה לא אוכלים. גם פה, אני תמיד קוראת לחלק הפיזי, לתוכנית האכילה, הסוס שלפני העגלה. אבל יש גם עגלה. אי אפשר רק בצד הפיזי להתייחס, בלי לשנות את המיינדסט, בלי לשנות את הדיבור הפנימי, את הקשר עם האוכל, עם מה זה לצ'פר את עצמי, בלי להתייחס למה עושים ואיך מאמצים אלטרנטיבות כשיש תקופות של עומס או סטרס. איך להיות רכה עם עצמי ולא להיכנס למקום הנוקשה הזה של הפרפקציוניזם, של השחור לבן, או שאני בדיאטה או שאני לא בדיאטה ואני משחררת כל הרסים. איך לחיות את החיים בסביבה התזונתית שלנו, שלא בדיוק כן, מעודדת אכילה בריאה, אפילו להפך, היא עוינת לאכילה בריאה. איך לחיות בסביבה הזאת עדיין בשלום ובכיף ובשמחה עם האוכל. וזה באמת העניין הזה של לשנות, לעשות את הסוויץ' בראש, לשנות את הדיבור ביחד עם האוכל. הגמילה מהסוכר מוריד את הקרב, מוריד את העייפות ומשפר את האור ומביא לירידה במשקל בלי רעב, בלי לספור קלוריות. וכמובן אנחנו מדברים על לפחות 90 ימים בלי סוכר וקמח, ואנשים חושבים שזה קשה, אבל ההפך הוא הנכון. ובעצם אנחנו עובדים על כל המישרים. וזה אולי עובר בראש שלכם, מה? בלי סוכר וקמח זה לא קיצוני מדי? אבל האמת היא שאיך שאנחנו אוכלים היום זה מה שקיצוני. בני אדם לא אכלו ככה עד לפני 100 שנה. 10,000 שנה שאנחנו מגדלים את האוכל שלנו, בין אם זה מן הצומח או מן החי. רק לפני 100 שנה התחלנו לאכול מזון מעובד, וזה התחיל להיות כבר היום, זה כבר 80% מהספקת המזון שלנו. זה מה שקיצוני, וזה מה שגורם למחלות ולהרגשה הזאת שכל הזמן רעבים ואין כוח לזוז. אז מה שאני יכולה להגיד לכם, שאולי במיוחד אנשים שרגילים לאכול הרבה, ובמיוחד שזה אוכל שמנחם, אוכל שחוגגים, אוכל שכאילו, כשאני אומר שאת טוב עם עצמי אז אני רצה למזווה, או זה למקרר, או אם יש לחץ, או כל מיני דברים, שהאוכל מסמל הרבה יותר, אז חושבים, איך אפשר? וזה בדיוק איפה שאני באה לתמונה. כי כשהליווי הוא מקצועי ונכון, לא רק שזה אפשר, אז שאתם תגלו שזה בדיוק ההפך ממה שאתם חושבים. זה בא בקלות, כמו שדורית אומרת. זה בא בעצם מהמקום שבמקום להסתובב כל הזמן עם כמיחות ולמעתוק, יש איזו אכילה במידה שבאה בלי לספור קלוריות, וירידה במשקל שבאה בלי להתאמץ בקלות לאורך זמן. ובמקום להיות כל הזמן עסוקה במה אכלתי ומה לא אכלתי ומה אני אוכל וכל מיני דברים כאלה, יש איזה שקט בראש, יש איזה נינוחות ושלווה פנימית שקורית מעצם הגמילה והשינוי של הדיבור הפנימי. יש המון אנרגיות בזמן פנוי, במקום להרגיש מתוסכלת ורגשי אשמה, כמו שאני חייתי ככה, גיל 32. באמת, אני יכולה להגיד לכם שאני רואה את זה שוב ושוב קורה, זה פשוט מדהים לראות את זה תוך 8 שבועות, איך השלווה והשמחה הפנימית הזאת פשוט מתפתחת, וכמו איזה פרח ככה שנפתח. זה משפר את איכות השינה, ואחד מהדברים שאני הכי אוהבת לראות, זה איך אנשים המדדים בבדיקות שלהם מתחילים לרדת עם הזמן, זה פשוט מדהים לראות. אז אני רוצה שתכיר, אני אתן את הבמה כרגע לאיריס, שבאה במיוחד הערב לספר לכם קצת על החוויה האישית שלה. איריס, אז במיוט? עכשיו לא.
אני עברתי אצל ציפי סדנה לפני שנה וקצת כבר, ואני ממש בתוך התהליך חיה את זה, נושמת את זה, נהנית מכל רגע. ציפי עזרה לי מאוד בקטע של השליטה. אני הייתי סקפטית, אני תמיד אוכל, לא אוכל ניהל אותי, כמו שהנשנושים ניהלו אותי, זה הייתה מין סוג של אכילה רגשית. ואני לא כל כך האמנתי, אבל הרגשתי, הייתי בתקופה של גיל המעבר, והרגשתי שאני מתנחמת באוכל ובנשנושים, ומה שקרה לי בתהליך הזה, זה שינוי של החיים ממש. זה, אין לי יותר בא לי, לא להאמין, אנשים לא מאמינים לי, אבל אני פשוט לא מתנהלת עם הבא לי. לא בא לי יותר, אני אוכלת שאני רעבה, אני אוכלת מה שהגוף שלי זקוק, אבל שום דבר באמת לא מגרה אותי. יש אנשים שאני מבשלת לילדים שלי ומכינה להם אוכל, ואופה להם, והם לא, הם באמת אומרים, אמא, צריך לטעום, כאילו, איך את לא תואמת? אבל באמת, המוח לא זקוק לזה. הגוף שלי זקוק לאוכל, והוא לא זקוק למתוק, ולא זקוק לקמח, וזה שינה לי את החיים. זה הפך אותי לרגועה יותר, הורדתי כמעט 16 קילו הורדתי מהמשקל, באמת בלי להתאמץ, חוויה אמיתית, אני גם לא מתאמצת יותר מדי ביום יום, אני פשוט לא מתוסכלת, אני מרגישה בריאה, אני מרגישה שמחה, נשינה טוב בלילה, והכל בגלל שאני לא, באמת, מכניסה לגוף שלי רק מה שאני זקוקה לו. אני, התהליך היה איתי, ציפי התאימה את זה, את התוכנית אליי, לא נאבקתי בשום דבר, זה היה בקצב שלי. אני חושבת שאם מישהו באמת רוצה לעשות לעצמו טוב, ורוצה לחיות מחדש אם האוכל מנהל אותו, זה בדיוק, בדיוק התוכנית. זה פשוט, כמו שהיא אומרת, זה להיות בראש חופשי, וגם להיות מאושר, ואם יורדים במשקל, ואין סכרת, מה טוב. מאוד מאוד ממליצה, באמת, ציפי, אני ממליצה מאוד. את פשוט, איך אומרים, הבאלי זה באינדונזיה מבחינתי עכשיו. אין באלי, לא באלי, באלי להיות בריאה. תודה רבה רבה, איריס. בבקשה. טוב, אז האמת היא שאולי חלק מכם יודעים שכדאי להיפרד, כאילו לעשות לפחות איזושהי תקופה של גמילה מסוכר וקמח, אבל האמת רואים את זה שלבד זה מאוד קשה, זה לא עובד. כי צריך לעשות את ההכנה כמו שצריך, לדעת, כמו שאיריס אמרה, לדעת לעשות את זה בקצב שנכון לכם. בתוכנית אצלי, גם בסדנאות שתדעו, אני משאירה את המספרים קטנים בקבוצות בכוונה, כדי לתת יחס אישי לכל אחד. כי באמת לבד זה קשה וזה לא עובד. אז מה הצעד הבא? סדנה חדשה לנשים. מתחילה ביום ראשון הבא, בעוד שבוע בדיוק. זה, וסדנה לגברים ביום שני, מ5:30 עד 7:30. לפעמים שואלים אותי, למה נשים וגברים לא ביחד? פשוט מהניסיון שלי ראיתי שזה עובד יותר טוב כך. אז נפתחת בשבוע הבא גם קבוצה לנשים, גם קבוצה לגברים. ההרשמה כבר בעיצומה, ויש לנו כבר אנשים שנרשמו. מה מקבלים בסדנה הזאת? זאת סדנה קבוצתית שבזום, שאפשר לעשות את זה בפיג'אמה, בסלון, זה 8 פגישות של שעתיים. לפעמים אומרים לי, 8 פגישות, מה אפשר להספיק ב8 פגישות? תתפלו, המון. אתם מקבלים את דרך חיים, שאחר כך אתם יכולים ליישם אותו לכל החיים. דרך אחרת. מקבלים הקלטה של כל השיעורים, זאת אומרת שתמיד אפשר לחזור על החומרים, וגם סיכומים כתובים על הנושאים שאנחנו לומדים אותם. יש קבוצת וואטסאפ פעילה, שבעצם מלווה את הקבוצה בין פגישה לפגישה, ששם אפשר להעלות שאלות ולשתף,
ולצחוק ביחד, ולחגוג ביחד, וגם לבכות ביחד. וזה בעצם מהווה את הליווי הצמוד בין הפגישות, וכמובן הכל מנוהל על ידי באופן אישי. יש שאני מספקת ניתוח יומן אכילה והנחיה בבניית תפריט אישית, יש חוברת מתכונים, יש גם בשלב מסוים בסדנה שמצטרפים לקבוצה של מתכונים שהוא חינם לחלוטין, ויש בונוס מיוחד בסדנה הזאת, שזה חצי שעה אישי איתי, כדי לעזור לכם בהתאמה האישית של התפריט. כי אני באמת מאמינה בגישה של תזונה מותאמת אישית. כל שיטת תזונה טובה למישהו, וקטסטרופה למישהו אחר. ובדיוק ההפך. ולכן מה שאני מלמדת את האנשים שמצטרפים לתוכנית שלי, איך לבנות לעצמם את התפריט, לפי הטעמים שלהם, האורך החיים, ההעדפות, לוח הזמנים, העבודה, המשפחה, את כל הסביבה, אחרת באמת, וככה אפשר באמת לשמור את זה לאורך זמן. אז מה ההשקעה שלכם? המחיר הוא 2,970 שקלים עד 10 תשלומים ללא ריבית. אני רוצה לשאול אתכם, כמה שווה לכם הבריאות שלכם? כמה שווה לכם קשר חדש עם האוכל? כמה שווה לכם ההרגשה שאתם פשוט משוחררים? כמה שווה לכם לקום בבוקר, להרגיש שמצוין מבחינת איך שאכלתם אתמול, בביטחון מלא שככה אתם הולכים לאכול היום, בצורה שהכי נכונה לכם וממקום של שמחה? כמה זה שווה לכם? כמה כבר הוצאתם על דיאטות, על כל מיני תוכניות שרק מתמקדים באוכל? כמה הייתם רוצים שהדברים יהיו אחרת? לפעמים שואלים אותי, אבל ציפי, איך אני יודעת אם עליי זה יעבוד? ואני אומרת ככה, כל שינוי, כל באמת משהו שהוא אחר, צריך באיזשהו מקום לתת אמון. אבל אני יכולה להבטיח דבר אחד. אם לא עושים כלום, יש הבטחה 100% שכלום לא קורה. שום דבר לא ישתנה. אז אם אתם נמצאים שאתם מרגישים שאתם במקום, שזה לא עובד בשבילכם מה שאתם עושים היום, אני אומרת לכם, תנו אמון ותלכו, תעשו משהו אחר. תעשו משהו שזאת לא תכנית דיאטה סטנדרטית. זה באמת משהו שבא לשנות את כל החיים ולשחרר אתכם אחת ולתמיד מהעניין.